שלום לכולם, אנחנו בפרשת החרימות, לחן ספרדי מרוקאי, דוגמית. החומר השלם באתר לוי סודרי בגוגל. וידבר אדוני אל משה החרימות שני בני אהרון בקרבתם לפני אדוני וימותו ויאמר אדוני אל משה דבר אל אהרון אחיך ואל יבוא וכל העת אל הקודש מבית לפרוכת אל פני הכפורת אשר על הארון ולא ימות כי בענן אראה על הכפורת בזאת יבוא אהרון אל הקודש בפר בן בקר לחטאת ואיל לעולה כתונת בד קודש ילבש ומכנה סבד יהיו על בשרו ובאבנת בד יחגור ובמצנפת בד יצנוף בגדי קודש הם ורחץ במים את בשרו ולבשם ברשותכם הערות אחדות כתונת בד קודש הטעם הוא בבד קודש אז לה גרש כתונת בד קודש הכתונת פה דווקא היא נספחת כתונת בד קודש כן? זה עדיף מאשר כתונת בד קודש. תסתכלו בפנים, תראו את זה. יש גאיה בתו. גאיה להערכה של מה שקרוי חצי נגינה. חצי טעם. הערה נוספת, אחרי מות. גם זה צריך לשים לב. אחרי מות. יכולים להיכנס כאן לנסוג אחור שלם ולומר בטעות, אחרי מות, אבל לא היא, אחרי מות, יש מתחת לרש שופר הולך, בענן, כן, כשם שיש הידיעה, ההרים, בהרים, אז כך זה גם בבית, ההרים, בהרים, הענן, בענן. הידיעה לרוב זה פתח, אבל יש לפני, מילה שמתחילה בהי קמוצה או חטא קמוצה או חטא בחטף קמץ או עין בקמץ כמו הערים אז זה ה ולא ה. טוב, עד כאן אחרי מות.